שומעים רגע? הכל מתחיל ונגמר בכסף ושליטה. היום הכלכלה של הקיבוצים חזקה מאוד, אבל התנועה, מטה התנועה וגופי החינוך והחברה שלה חלשים. אנחנו רואים את אותם אנשים שמחליפים ביניהם תפקידים, כסף ושליטה, שליטה וכסף. ערכי התנועה, אג'נדה חברתית, חינוך, אלה נאלצים להסתפק בפירורים. עד היום לא הייתה מנכ"לית או יושבת ראש למשקי הקיבוצים. לא הייתה מעולם יושבת ראש בשולחן הארגונים. רק 10% מהניהול העסקי מובל על ידי נשים. דמיינו את זה. דיון על קרקעות, 30 גברים ואני האישה היחידה בחדר. בעיניי, זו אחת הסיבות לדישול שלנו. כשאין גיוון, נשארים עם אותם דפוסי חשיבה ועם אג'נדה אחת, בניית כוח כלכלי שמשרת את עצמו. ואת זה אני באה לשנות. וזה שינוי שאפשר יהיה לעשות רק איתכן ואיתכם, קיבוצניקיות וקיבוצניקים. ה-13 בפברואר מתקרב, וזה הזמן שלנו להשמיע את הקול שלנו, ולהתחיל לבנות מחדש.